חמישה פינגווינים, כתבה ריקי זקן. חמישה פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותרו ארבעה פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותרו שלושה פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותרו שני פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותר פינגווין אחד באגם הקפוא טייל לבד. אופסי אופס, החליק מעד. נותרו אפס פינגווינים באגם הקפוא. אופסי אופס, זהו סוף הסיפור. דוב כותב, כתבה ריקי זקן. בקוטב הצפוני סוערות הרוחות, הטמפרטורות נמוכות והקור חודר לעצמות. קרן שמש נדירה ושוררת הכרה, החורף ארוך, הקיץ קצר. דוב כותב שם גר, לא אף פעם לא קר, הוא דוב גדול, הוא רציני, הגר בכותב הצפוני. דוב חזק עם שרירים, לבן כשלג בין הערים, ואוהבו את הכפור ואת מזג האוויר האפור, מתחבר יותר לחושך מאשר לאור.
במי קרח מתקלח, דוב קוטב, שמח. היה טוב, לו בחורף הייתי דוב, אגר פה קרוב, מתקרבל בפרווה לבנה, ולא מרגיש את הקור. ואכנס לי לתרדמת, בתוך איגלו עגול, עד שהשמש תשוב, ותצבע בצהוב את הכל. אבל הוא דוב גדול ורציני, אגר בכותל הצפוני. תוכי ירוק, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום תוכי ירוק. לקח תפוס סיני קטן כתום במקורו, והתופף לראש צמרת עץ קרוב. התיישב לו גבוה מאוד על ענף חום, וחוץ מטפוס סיני לא עניין אותו כלום. תוכי אחד שר, לא אכפת לו שקר, עם תפוס סיני הוא מאושר. תוכי ירוק לקח, תפוס סיני קטן כל כך, תפוס סיני כתום ואף בלי לומר שלום. חשבתי לעצמי כמה פשוטים היו החיים אם תפוזים סינים קטנים היו עושים את כולם מאושרים. תפוז סיני כתום קטן כל כך, תוכי ירוק לקח, שמח וברח. Thank you.
ציפור חורף מאת ריקי זקן. ציפור של חורף הגיעה לביתי, היא לא טעתה בדרך, היא הגיעה במיוחד בשבילי. היא באה עם שיר להזכיר שהעולם שמח, וכלום בחוץ לא בורח. השמש היקרה תפזר את הקרה, השביל יחכה לצעדיך, הפרח יחכה שתקרב אותו לקצה הפכה, ואתה עוד תפיץ את הריח שלך. תצליח להתעורר, כי האור מסנבר, ואם עכשיו סוער, יגיע אחר כך רגע אחר. זו ציפור חורף, הגיעה אליי, מתוך הרפל, היא לא טעתה, זה אני שלא ראיתי אותה, אבל היא הגיעה צלולה, לא, היא לא התבלבלה, היא הגיעה אליי. נקשה במקורה על חלוני השקוף וביקשה להישאר בזמן שאני ביקשתי לעוף. היא באה עם שיר להזכיר שהעולם שמח וכלום בחוץ לא בורח. ואם גם אצלכם היום מעט קודר, הציצו בחלון, אולי ציפור החורף שלכם תגיע לבקר, והיא תשיר לכם שיר אחר. ציפור חורף באה בטובה לשיר שיר של אהבה. שבלולי שמח, כתבה ריקי זקן. עננים לבנים בשמיים מצטופפים, כאשר הם יתנגשו יתחילו טפטופים. ושבלולי קט שמח, מחכה את הגשם בביתו לארח. מקרצף, מנקה, ולגשם מחכה. שבלולי קט אל השדה יוצא, את השביל לאט ובכבדות חוצה. חיי הגשם, את הגשם לא מוצא. אל העננים קורא, הקשיבו, מים משמיים, אביו. כי שבלולי קט כאן מתייבש, את הגשם מבקש. והעננים צפים, בשמיים מצטופפים, והנה באו טפטופים. שבלולי קט שמח, את הגשם בביתו לארח.
התרנגולת. כתבה ויקי זקן. שלחתי אחת ובאה אחרת, והיא דוגרת ודוגרת. מתי תקום? מתי תלך? זאת לא ידע, אני צריך עצה. מתי בוקעת הביצה? בינתיים היא רק קמה ויושבת, מסרקת בקרבולת. קדימה תרנגולת, הגיע הזמן ללכת, הגיע הזמן שתבוא תרנגולת אחרת. שגם היא כל יום דוגרת ודוגרת. מתי תקום? מתי תלך? זאת לא ידע, אני צריך עצה. מתי בוקעת הביצה? ואם אני עצמי מוצא פתאום שאני דוגר על ביצים כל היום, אז לא יודע, אני צריך עצה. מתי בוקעת הביצה? חיפושית בגינה. כתבה ריקי זקן. חיפושית יוצאת לסוח, לא פוחדת מן הרוח. חיפושית חמודה, מטיילת לבדה. על ענף מתנדנדת חיפושית קטנה ומגונדרת. חיפושית היום חוגגת יום שמח, יום של תחלת. אל השמש צוחקת חיפושית קטנה, מזמזמת מנגינה. חיפושית בגינה.